שלום חברים, כאן שי מגיימרספק, והיום נצלול לתוך עולם מוטנטי במיוחד. לא, אנחנו לא מדברים על אקסמן. דמיינו עולם של חיות מוטנטיות שמחליפות חלקים בגופן בשביל לדייק את תנועות הקונג-פו שלהן. יפ, קבלו את ביומיוטן שמגיע אלינו ממש עוד מעט. כשביומיוטנט הוצג לנו לראשונה ב-2017 כפייבל קונג-פוי פוסט-אפוקליפטי, לא יכולנו שלא לתהות מה מצפה לנו ולתהות מתי אפשר לשחק בזה כבר. מי שעמדה מאחורי הבשורה הייתה חברת אקספירמנט 101 הצעירה, שנרכשה על ידי THQ נורדיק ומכילה אנשי מפתח שלקחו חלקים משמעותיים בפרויקטים גדולים כמו Mad Max ו-Just Cause. שני כותרי עולם פתוח מה מצליחים בשנים האחרונות. העובדה הזו כבר אז הספיקה בשביל להבין שמחכה לנו משהו גדול. וצדקנו. אז הנה כל מה שאנחנו יודעים, ולכם כדאי להכיר, על המשחק החדש שכנראה הולך להסיק אתכם די הרבה זמן. נתחיל מהסיפור. ביומיוטנט הוא משחק עולם פתוח גוף שלישי, ובו מוצג לנו עולם המשחק מיד לאחר אסון טבע שפקד אותו, בו שמן רעיל עלה מעל פני השטח וזיהם את עץ החיים. בהחלט דברים רציניים. וכדי להציל את עץ החיים שבלעדיו ככל הנראה לא יהיו חיים, תצטרכו להגיע לכל אחד מחמשת שורשיו ולהציל אותו משמן רעיל ומפלצת אימתנית. כי תמיד יש אחת. לצד כל אלה הסתובבו לצדכם, ורוב הזמן גם נגדכם, השבטים המקומיים. כן, כן, איתם תוכלו לאחד כוחות ולהשמיד שבטים אחרים, או להתעלם מהם ולהמשיך במסע שלכם. לגמרי הבחירה שלכם. אתם יודעים, עולם פתוח וזה. יחד עם שבטיכם או לבדכם, תצטרכו בסופו של יום להחליט על גורל העץ, לטוב או לרע, ולהכריע את גורל העולם. כן, המשחק מאוד מתרכז בהחלטות השחקן ובחירתו, והסיפור ישתנה בהתאם לאיך שתרצו שימשיך. ככה שתצטרכו לחשוב טוב טוב לפני כל פנייה לכל דרך שהיא במהלך המשחק. המשחק מציע מגוון אפשרויות פיתוח, וכשהם אומרים מגוון, הם מתכוונים לזה. זה נכון שהיום בכמעט כל משחק שמציג לנו דמות ראשית בעולם ורסטילי, אופציות העיצוב הן כמעט אינסופיות. אך הפעם, הנתונים הפיזיים שתגדירו לדמות שלכם הולכים להשפיע בצורה ישירה על הדמות שבה אתם תשחקו, ותשנה את הכישורים ויכולות של הדמות שלכם בהתאם. לצורך העניין, דמות גסה וגבוהה תנוע לאט אך תהיה חזקה. לעומת דמות נמוכה וקטנה שתנוע מהר, אך תצטרך להשתמש ביותר נשקים. לכן זכרו לבחור טוב טוב כיצד תרצו לשחק, ומה עדיף לכם. תוכלו לשנות את גובה וצורת גוף, סגנון, פרווה, צורת ניבים, ועוד אפשרויות שלכולן תהיה משמעות במהלך המשחק. אז שלא תגידו שלא הזהרנו. לגבי הנשקים, את אלו תצטרכו לבנות לבדכם על ידי איסוף חלקי חילוף שפזורים ברחבי העולם בו תשוטטו. לא ציפינו למשהו אחר מעולם שמקדם שימוש בפרוסטטות, אך זה בהחלט מתקבל בברכה כיאה ל-RPG פוסט-אפוקליפטי. מאותו השרוול שהביא לנו את הקונג-פו נשלף גם קלף הקארמה. מערכת הקארמה במשחק היא מערכת של סט חוקים שיחליטו האם דמויות מסוימות או שבטים מסוימים יחברו אליכם במהלך הדרך או לא, ואיך. כל זה תלוי בפעולות והחלטות שלכם. תהיו טובים אליהם, זכיתם באחלה שוחטי עזר בקרב. באתם אליהם ברע? תפשילו שרבולים! It's on! עם חיבור מספיק חזק לשבט מסוים, תוכלו לכבוש את שאר השבטים ובכלל להיות השבט הכי חזק באזור. שזה די נחמד. תחליטו בעצמכם כמה רחוק תרצו ללכת. כך או כך, קצת עזרה קונג-פוית אף פעם לא תזיק. נקודה נוספת היא חלקי החילוף המוטנטים. לצד העלייה הרגילה בסטטים ובכישורים השונים המוצאים לכם, תוכלו ותדרשו להחליף את חלקי גופכם לחלקי חילוף ביומכניים, שבעזרתם תוכלו מעבר ללשנות את איך שתראו פיזי, ולהתלהב על החברים המוטנטים שלכם. גם ללמוד כישורים חדשים, להיות חזקים יותר, ותוכלו לגשת לאזורים מסוימים שבלי אותם חלקים ושדרוגים לא תוכלו להגיע אליהם, ובכלל להתקדם במשחק. בין החלקים תוכלו למצוא רגליים רובוטיות, כנפיים מכניות, תפרים אימתניות וכל מה שבעצם יעזור לכם להתקדם. לדוגמה, על מנת לגלוש לאחד האזורים במשחק בשם ה-Death Zone, תהיו חייבים להצטייד במסכת גז או מכל חמצן. נשמע שזה חלק מאוד אינטגרלי מהמשחק, יחד עם יכולת התנועה השנויה במחלוקת.
חלק מכלי הרכב האפשריים כוללים כדור פורח, ג'טסקי ורובוט ענק. טייטנפול מישהו? שאיתם תנו במקומות השונים במשחק. לפי איך שזה נשמע, אם תתארגנו על רובוט מכני, כנראה שתהיו מסודרים ברוב האזורים. זכרו את זה, ואין בעד מה. המשימות במשחק הולכות להיות מבוססות על בחירתכם במהלך ההתקדמות במשחק, והקשר שלכם עם אותה הדמות שממנה תקבלו את המשימות. ככל שתחזרו לאותה הדמות ותיצרו יותר שיחות, ככה תקבלו יותר משימות שיגרמו לכם להיחשף ליותר חלקים באזורים מסוימים במפה. ככה שלצורך העניין, כדי לגלות יותר על האזור שבו אתם נמצאים, תצטרכו לחזור לאותה דמות קבועה על מנת להמשיך לקבל משימות ולהתפתח באזור. כשכל זה מעודן במכניקת סיפור מסועפת, האפשרויות נשמעות אינסופיות, ולמתמידים שביניכם תתכוננו לכמה ריצות על המשחק, כי אחת כנראה לא תספיק. לסיכום, אקספרימנט 101 החדשים משיקים את עצמם עם משחק שהם אוהבים להגדיר ככיף בצורה הנכונה, וממה שהתרשמנו אכן כך המצב. ביומיוטיאן מנסה לקחת קצת מכל דבר שעובד ולהפוך את זה לטוב, ועל פניו נשמע שיש להם דרך די מבוססת ומאוזנת על מנת לספק חוויה מאוד עשירה ועל הדרך מצחיקה. כן, שכחנו לספר שלאורך כל הדרך ילווה אתכם קריין שיספר את מה שיקרה בצורה קומית, ככה שדואגים שלא ישעמם לכם. למרבה ההפתעה, ביומיוטנט לא מכוון לקונסולות הדור החדש ונשענת על קונסולות ומכשירי הדור הקודם. כנראה כהצדעה לתקופה נפלאה של משחקים בשנים האחרונות, וגם בשביל להגדיל את כמות השחקנים ולעמוד בלוחות הזמנים. כך או כך, ביומיוטנט נראה כמו אחד המשחקים הכיפים של השנה. עם דמויות ביומכניות מוטנטיות, סיפור גיבורים קלאסי שמבוזר בקומדיה רלוונטית, וחופש די עצום בבחירת צורת המשחק. נשמע שאקספרימנט 101 דאגה שלכל שחקן יהיה מה למצוא במשחק החדש שלה, ומה שנותר זה פשוט לשחק. ביומיוטנט יהיה זמין ב-25 למאי לפלייסטיישן 4, אקסבוקס 1 ולמחשב. אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לעשות לנו סאב, ללחוץ על הפעמון וללחוץ על הלייק. נשמח גם אם תשאירו לנו תגובה לסרטון וכמובן תפיצו אותו לכל חבריכם. תודה לכולם, אני הייתי שי מגיימרספק ועד הסרטון הבא, יאללה ביי.